מי"ז בתמוז עד תשעה באב, 21 ימים. הנביא ב-21 ימים האלה יש כאן מצוות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. א', 21 יום של בין המצרים. דשח. מה זה דשח? איך? דברי ירמיהו, שמעו דבר השם, חזון ישעיה. זה נקרא דשח, נכון? שזה שלושת ההפטרות של הפורעניות. פורענות אחד זה דיבורים, פורענות אחד זה שמיעה, ופורענות אחת זה לראייה. פגמתם גם בשמיעה, גם בראייה, גם בדיבור. זה דשח. זה פורענויות. אבל אצלנו הפורענות היא שמחה גדולה. כי דשח ראשי תיבות, דרישת שלום חמה. נכון? איך זה דרישת שלום חמה? אתה מקבל מכות ואתה אומר זה דרישת שלום? שלושת השבועות בין המצרים, מכות. השאלה היא, איך אתה לוקח את המכות? איך לוקחים את המכות? אומר הקדוש ברוך הוא לירמיהו, כבר בהתחלה, מה אתה רואה? מה אמר לו? מקל שקד? אני רואה. תגיד לי, אם אתה מראה לבן אדם ענף מעץ של שקדים, והוא אומר, מקל שקד אני רואה. אתה אומר לו, אתה ענק, אתה גדול, אתה אומר לו, בסדר. מה אומר לו? מה אומר השם? היטבת לראות. מה הבעיה? תראה לי מקל של עץ שקדים, אני אגיד לך שזה שקד. מה זה הדבר הזה? מה אתם אומרים? אז הרד"ק אומר שהוא הראה לו רק את המקל. אבל מה יותר עמוק מזה? מה העומק של כאן? השקד, כמה זמן מוציא פירות? 21 יום בדיוק. אבל השקדיה פורחת בשם משפט זורחת. אם אתה זוכר את השיר בגן, זה כמה זמן לוקח לשקדיה להוציא מאז הפרי, מאז שיוצא הפרח עד שיוצא הפרי? 21 ימים. שואל אותו הקדוש ברוך הוא את ירמיהו, אני נותן מקל על עם ישראל, נותן להם מכות. אני נותן מכות. מה אתה אומר על המקל הזה? 21 ימים. 21 ימים. זה טוב או לא טוב? מה עונה לו ירמיהו? מקל שקד אני רואה. אני לא רואה את המקל.
אני רואה את השקדים שיוצאים מהמקל. יש אחד רואה רק את המקל. יש אחד רואה את השקדים. אתה עושה לכלב עם המקל ככה. את מי הוא נושך? המקל. למה? הוא אהבל או לא אהבל? אתה לא רואה מי נותן את המקל? בן אדם ירד מהאוטובוס, משלם לגלגלים. מה קרה? הוא אומר, לא יודע, אני ראיתי שהם גלגלו את האוטובוס. אני משלם להם. אומר לו, אדוני, יש נהג. מה אתה משלם לגלגלים? רוב האנשים מחפשים את הדבר, לא את מה שיש מעבר לדבר. רמיהו אומר, אני רואה מקל. מקל. אתם יודעים למה למקל קוראים מקל? מקל. איך? מקל. איך הוא מקל? המכה היא לטובה, המכה היא... בפשט הפשוט, לפני כן. מקל. קל, מי הקל? למה הזקן לוקח מקל? עזרה. מקל לו ללכת או לא? מקל לו ללכת. אתה לוקח מקל, אתה רוצה להרביץ לבהמה שהיא תתחיל לזוז, לחמור. אתה נותן לו עם המקל, זה מקל עליך. במקום לתת מכות עם היד והחמור אומר מה, הוא מלטף אותי? נותן לו מקל, המקל מקל עליך. אבל העומק זה מה שאתה אומר. כל המכות שאתה מקבל, זה מקל מעליך. אחד שם מקל על הראש. אמרו לו, מה זה? אמר, זה מקל עליי. המקל שאתה נותן במכות, הוא בעצם עושה לך הקלה. כל המכות שאתה מקבל פה בעולם הזה, אם בן אדם היה יודע מה האיסורים שהוא עובר בעולם הזה מוחקים לו בעולם הבא, הוא היה מבקש כל יום איסורים. אני לא יודע מה זה מוחק. כל איסורים בעולם הזה, כשנפטר הרב שפירא, בני ברק, הוא היה גר ליד הרב קניבסקי. אז באו שם לזה, אז הוא בא בחלום לרב גרנמן. אמר לו הרב גרנמן, הוא מה עשו עם כל התורה שלמדת, מה עשו לך למעלה? אמר, אדוני, מה שעוזר פה הכי הרבה, זה איסורים. שמעת? הכי הרבה זה איסורים. תבקש איסורים. הרב גרנמן יצא מהבית שלו ואמר, אחרי שסיפר להם מה שהוא חלם, אמר, אני רוצה איסורים. נפל? 6 שנים. סבל מהגב. מהנפילה הזאת, תקופף לו הראש, היה מקופף. זה קיבל את האיסורים, עד שהוא נפטר. איסורים. למה? איסורים זה הדבר הכי חזק בעולם הזה. איסורים מוציא אותך מכל העניינים. זה פשוט במקום גיהנום. ולכן אנשים יש להם איסורים, למה, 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 מה למה? תתחיל לרקוד. מקל, שקד. השקד לוקח לו 21 יום, 21 יום של בין המצרים. אומר הקדוש ברוך הוא לרמיהו, איך אתה רואה אותם? ואני רואה שקדים. אמר לו, ככה אני רוצה שתראה. זה הראייה הנכונה. שקד. זה דבר ראשון. מה הוא ראה עוד הפעם? סיר נפוח. פניו פני צפונה. סיר. בתוך המילה נסראללה, יש את המילה סיר? כן. כן.
סיר נפוח אני רואה. מה שאתה רואה שם זה רק נפוח. אין בזה כלום. הכל ריק. זה קלם פאדי. דיבורים בעלמא. סיר, התפקיד שלו זה לבשל את האוכל. שהאוכל יהיה טעים. איי, אבל האוכל מתבשל, הוא צועק. מה אתה צועק? מה אתה צועק? אתה הולך להיות הכי טעים בעולם. היסורים, זה עושה לך עולם הבא טעים. אתה מתבשל פה, נכון? אבל אתה יודע איזה טעים אני אהיה? דבר שני, איך רואים את זה? חכמי אתונה שאלו את רבי יהושע בן חנניה. אמרו להם, אתה חכם של היהודים? אתם זוכרים את הסיפור במסכת בכורות? הוא הלך להתווכח עם חכמי אתונה, רבי יהושע בן חנניה. אחד הוויכוחים אמרו לו, הביאו לביצה שתי ביצים. אמרו לו, תגיד, איזה מתרנגולת לבנה, איזה מתרנגולת שחורה. מה הוא עשה להם? איך הוא ענה להם? הביא להם גבינה. אמר להם, אם אתם תגידו לי, איזה מעז לבנה, איזה מעז שחורה, אני אגיד לכם, איזה מתרנגולת שחורה, איזה מתרנגולת. מה זה הביקוח הזה? תגיד לי, אתה פה מתעסק עם ילדים? זה חכמי אתונה. זה לא אנשים פשוטים. אקדמיים. אקדמיים. אקדמיים, כדי קמח, כדי רוח, כל מיני קדים. אז אם הם כאלה חכמים, מה זה הדיבורים האלה? אלא מה זה? מה הם התכוונו בתרנגולת לבנה, תרנגולת שחורה? נו, נו. תגיד. אתם יודעים? כמה תרנגולת לוקח לה עד שהאפרוח יוצא מהביצה? היא מחממת את הביצים. 21 יום. בדיוק. אם אתה, היה אחד בא לפסיכולוג, אומר לו, אני תרנגול. אמר לו, ממתי אתה תרנגול? אמר לו, מתי שהייתי אפרוח? מה זה מתי? אם אתה רואה בן אדם, 21 יום זה יוצא, 5 ימים לפני כן, אתה תפתח את הביצה, אין אדם יכול לעמוד בפני ריחה. 5 ימים אחר כך, הופ, יצא לך אפרוח כזה חמוד, עם פרווה, תענוג לראות אותו. 21 יום. אומרים חכמי אתונה לרבי יהושע בן חנניה, יש לכם 21 ימים, נכון? איזה ימים אלה? בין המצרים. זה הימים הכי שחורים שלכם. זה מתרנגולת שחורה. תרנגולת שחורה. ויש לכם עוד 21 יום. מתרנגולת לבנה. מי זה? הם נוראים. כמה חגים יש לעם ישראל? 8 ימים בסוכות. 7 ימים בפסח. יחד? 15. כמה יחד? 15. ראש השנה יום? יום אחד. יום אחד, כמה זה? 16. יום כיפור? 17. הלאה. שבועות? 18. יום אחד. איזה חגים יש לנו עוד? פסח. אמרנו פסח. מה? פסח אמרנו? כן. כמה שמות?
כמה ימים עשיתם? 18. ביום שבת? 19. פורים? 20. מה? חנוכה זה לא כתוב בכתבי הקודש. חג שבא אחר כך. מה שכתוב לנו. זה כל החגים או לא? פסח, שבועות, סוכות, ראש השנה, יום כיפור, פורים. שבועות, כל זה ביחד 21. יש לכם ימים לבנים מתרנגולת לבנה. ויש לכם ימים שחורים מתרנגולת שחורה. אמר לו, אז מה אתם מתרברבים? בדיוק הצרות שלכם והחגים שלכם זה אותו דבר. אין לכם משהו מיותר. מילא אם היה לכם חגים יותר, הייתי מבין שהתרנגולת הלבנה שלכם לא יותר, אבל הכל אותו דבר. נקרא אחד לרשע ולצדיק. הכל בסדר. מה עשה להם רבי יהושע בן חנניה? מה ענה להם תשובה? מה הוא רוצה להגיד לו? להגיד שאתם עם ישראל כמו כולם, לא משהו... כולם, בדיוק. כולם יש להם את הצרות, יש להם גם ימים כאלה, זה לא, אתם לא מיוחדים. מה הייחודיות שלכם? מה הוא ענה לו? מה הוא ענה להם? הביא להם תרנגולת, מה הביא להם? גבינה, עז שחור, עז לבן. אמר להם, אתם שמעתם על יום כיפור שלנו? ביום כיפור מגיעים שני שעירים. שני שעירים. בשעיר אחד להשם, שעיר אחד לעזאזל. מה עושה השעיר הזה לעזאזל? מוחק את העוונות של עם ישראל. מה עושה השעיר שהולך להשם? בדיוק מה שעושה השעיר לעזאזל, עושה השעיר להשם. שניהם מוחקים את כל העוונות של עם ישראל. זה בלי זה לא הולך. זה בלי זה לא הולך. שמעתם? חייב להיות שתיים. אבל שניהם עושים את אותה פעולה. אמר לו, אדוני, אצלנו זה לא תרנגולת לבנה ותרנגולת שחורה. אצלנו הכל גבינות לבנות. אצלנו הכל לבן. גם המכות. שלנו זה לבן, משום שכל הדברים האלה מקרבים אותנו לגאולה. מה זה משנה אם אתה מתקרב לגאולה דרך מכות, או דרך הצלחות, או דרך ישועות? אתה מתקדם לכיוון הגאולה. אנחנו גם במכות מתכוונים לכיוון הגאולה. זה לבן אצלנו. לך זה נראה שחור, מה פתאום? לנו זה לבן. אנחנו רואים את העולם בצורה אחרת ממה שאתה רואה. זה מה שרבי יהושע בן חנן יראה להם. אתם רואים? זה עולם לבן אצלנו. אין שחור. אין לנו דברים שחורים. זה נראה לך שחור. אבל זה מקל שקד. רואים פה את השקדים. למה? כי הכל אצלנו מסודר. באיזה פרשה מתחילים את הבן המצרים? תמיד שכמעט מתחילים בן המצרים, יש לך פרשה. איזה פרשה קרובה לאזור הזה? פנחס. למה פנחס? איך? כל הקורבנות של החגים נמצאים בפנחס. ואנחנו נחרב לנו בשלושת השבועות האלה, בית המקדש. אין קורבנות. פנחס הביא אותה הקדוש ברוך הוא לידינו כדי להגיד לנו, חבר'ה, נכון, זה נראה שאין קורבנות. אבל הנה, כל פרשת הקורבנות פה.
הכל נמצא פה. לא לדאוג משום דבר. זה אחד. כל שלושת השבועות, היחידים שכתוב עליהם, כל רוטפיה, השיגוה, שאם אתה רודף אחרי השם, אתה משיג אותו, זה רק בזמן הזה. לכן, מה שנראה לך שחור, זה בעצם לבן. אבל הקדוש הוא נתן להם מכות, זה ניתוח. אבא שעושה ניתוח לבן שלו. הוא מצטער איתו, אבל זה ניתוח בלי הרדמה. כיוון שאם ירדים אותו יכול למות. אז הוא עושה לניתוח והוא שמח בניתוח. הילד צועק, אבל האבא שמח, למה? כי אחרי הניתוח הזה הוא הולך לחיות עוד הרבה שנים. זאת אומרת, שהדבר הזה בא להראות שיש כאן רק ישועות. איך רואים את זה? כמה ימים יש מי"ז בתמוז עד ראש חודש אב? שלוש עשרה ימים. י"ז בתמוז, י"ז, י"ח, י"ט, זה כבר שלוש. אחר כך עוד מכף עד למד, זה עוד עשר. יש לך 13. 13 ימים. כמה זה שעות? אם אתה עושה 13 כפול 24. באתם ממחשב היום? איך? 312. גימטריה חודש. י"ש-ב. שמעתם? י"ש-ב. זה גימטריה חודש. זה ימים של צרות, זה שעות של צרות. זה נקרא שבי. הלכו שבי לפני צר. מה זה שבי? 312. כמה זה גימטריה 26 כפול 12? זה 12 הוויות של השם. כל הווריאציות של י' כבבקה. 312. הלכו שבי לפני צר. כל האותיות של הקדוש ברוך הוא, כל השמות שלו, ירדו איתנו לגלות. כי שבי זה כל האותיות האלה ביחד. זאת אומרת, עמו אנוכי בצרה, ירד הקדוש ברוך הוא לשם. מה אנחנו מבקשים ממנו? ישוב, ירחמנו. ישוב זה י"ש-ב. שיחזיר לנו בחזרה את השמות האלה למקום שלהם. כדי שנוכל לעבוד את השם. זה הבקשה בגלות. עכשיו, מי ראש חודש אב עד תשעה באב? כמה ימים? תשעה ימים. כמה שעות? תשע כפול 24. 216. מה גימטריה? אריה. החודש הזה של אב, מה זה שלו? אריה. עלה ארי מסופחו. עלה עלינו אריה. עכשיו, איך כתוב בפסוק? דוב אורב הוא לי. מה ההמשך? ארי במסתרים. בחודש אב קיבלנו את המכה של האריה. אבל איך כתוב פה? ארי או אריה? ארי. ארי. כמה עלה? כמה חסר לו? חמש.
האריה של חודש אב, חסר לו חמש. הוא עלה להרביץ לנו, אבל חסר לו חמש. חמש שעות חסר לו. זאת אומרת, ממתי נפסק לנו כל האבלות? יש לך תשעה ימים של אבלות. מתי נפסק לנו האבלות שכבר אתה יכול לשבת על כיסא? חצות. זה חמש שעות לפני השקיעה. החמש שעות האלה, לקחנו לו אותם. לכן ארי ולא אריה. כי נולד המשיח באותו זמן. לכן עלה ארי מסופכו, אבל לא אריה, לא עד הסוף. עכשיו, כמה יוצא כל השעות של בין המצרים? 312 ועוד 216, נכון? כל השעות ביחד. 528. כמה זה גימטריה מפתח? מפתח. 528. זה המפתח של הגאולה. כל השעות האלה, עם כל הצרות שיש בהן, זה המפתח של הגאולה. 528. כמה פרקים יש בתלמוד בבלי? פרקים, יש פרקים בתלמוד בבלי. 528. גימטריה תלמוד בבלי. 528. זה כל הפרקים שיש בתלמוד הבבלי. 528 זה מפתח. זאת אומרת, דרך התורה שבעל פה, זה המפתח של הגאולה. למה בישיבות לומדים תורה שבעל פה כל הזמן? זה המפתח של הגאולה. התורה שבעל פה, מפתח של גאולה. ולכן, שימו לב מה קרה שם. כתוב בפסוק, זאת נחמתי בעוני. מה הנחמה? המשך הפסוק. זאת נחמתי בעוני, כי המשך. אתם לא שרים. זאת נחמתי, נחמתי בעוני, כי אמרתך חייתני. אמרתך. מה זה אמרתך? זה תורה שבכתב או בעל פה? בעל פה. אמר אביי, אמר אבא. נכון? התורה שבעל פה היא זאת שמחיה אותנו בזמן הנחמה. היא הנחמה שלנו. לכן לומדים אותה כל היום. עכשיו. זאת נחמתי בעוני. איך אני מתנחם בתוך העוני שלי? בתוך העינויים? איך אני מתנחם? אמרתך חייתני. התורה שבעל פה. זה הדבר היחידי שיכול לנחם אותנו. עכשיו, יש, כתוב בפסוק, וילכו בלא כוח לפני רודף. מה זה בלא כוח? כוח, כמה זה גימטריה? 28. גימטריה כוח. עכשיו תקשיבו טוב. יש אותיות שלקחו לנו אותן, גנבו לנו אותן, הם חסרים לנו. אם הם יבואו בחזרה, יהיה לנו גאולה. זה 28 אותיות שנגנבו לנו, הלכו בלא כוח.
לקחו לנו את הכוח. זה הכוח של עם ישראל. איזה אותיות? א', מאיזה מילה לקחו לנו את המילה א'? מהכיסא של הקדוש ברוך הוא. כי יד על כס, א' לקחו לנו. זה מספר אחד. איזה אותיות עוד גנבו לנו? ו', ו', ו-ה'. משם השם. כי יד על כס יא, נשאר רק יא. אז עוד ו' ו-ה'. יחד, א', ו', ה'. 12. לקחו לנו גם עוד ו'. מאיפה לקחו עוד ו'? הנה אנוכי שולח לכם את אליה. איפה הו? לקח אותה יעקב עירבון. יש יעקב עם ו'. לקח אותה עירבון. אז אם כן חסר גם ו'. כמה זה? היה לנו 12, 18. ולקחו לנו עוד אות אחת מהמילה ירושלים. ירושלם. יוד. מה זה עכשיו? 28. זה כוח. זה האותיות שגנבו לנו. אין לנו כוח בגללם. איך? זאת אומרת, חלק גנב אותו עמלק מהא' והא', והשאר גנבו אותו אומות העולם. אין לנו, זה לא מושלם. אליהו לא מושלם. זאת אומרת, האותיות האלה נגנבו לנו. והלכו בלא כוח, אין לנו כוח. אנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא, אתה יגדלנו כוח השם. כוח השם, תחזיר לנו את הכוח. זה נקרא אותיות אהבי. א', ה', ו', ו', וי'. מי יודע מה הדקדוקים אחרי אהבי, מה מגיע? דגש. איך? אין דגש. אחרי אהבי, אין דגש. אחרי שגנבו לנו את האהבי הזה, הקדוש ברוך הוא מתק עלינו את הדינים. אין דגש, אין מכות חזקות. הכל רפוי. ברור? מה אתה אומר למרות ש... יש, נכון? לא, יש יותר מן הכלל, כן, כמו מי חמוך, כמוך, שלא יהיה מיכה, כל דברים כאלה. נכון. איך אתה אומר, בורא פרי הגפן או בורא פרי? זה אחרי אותיות אהבי. בורא זה א'. אז איך אתה אומר פרי? נכון? איך? בגד כפת בראש מילה זה דגש, נכון? בגד כפת מגיע בראש מילה, זה דגש. אומרים משפחת פרידמן או משפחת פרידמן. מה צריך להיות? זה בראש מילה. אם זה בראש מילה, צריך להיות פרידמן. אתה רואה שבהרבה דברים זה לא עובד. אבל לפי התורה, בגד כפת. כשבאים אחרי המילה אהבי, הם לא דגושים. רק אם הם באים בראש מילה. אבל בבורא יש שם פסיק. בורא פרי. אז הראשונים אומרים שיש הפסק ביניהם, לכן זה הפך להיות בראש מילה. כמו קיר האותה. נכון. פרי בסוף. עכשיו, שמעתם מה שכתוב פה? אומר האריזה, אם אתה נמצא בספינה, והספינה עומדת לטבוע... זורקים. אה? זורקים את המשקל מכאן, כמה להקל על הזה. זרק, זה משקל לא הולך. אבל כולם פה יונה הנביא. אומר האריזל, תעלה לתורן, תרשום עליו אותיות אהבי, א', ה', ו', ו', י',
מיד הים ינוח מזעפו. רואה? אם הייתם נוסעים עד היום בים ולא הייתם יודעים את זה, מה הייתם עושים? עכשיו אם אתם תלכו לים, יהיה לכם. למה יונה הנביא לא עשה ככה? לא שאלו אותי. הוא לא רצה. יונה הנביא ידע שזה לא יעזור. משום שהקדוש הוא מחפש אותו. אין סגולות כלפי הקדוש ברוך הוא. אני לא יכול לעשות סגולות. אבל הבנתם את הנקודה. עכשיו. לכן, כל הימים האלה הם קשים. אנחנו לא הספקנו ללמוד מגילת איכה, כיוון שאין הרבה זמן ללמוד אותה. אבל לפחות, מה זה בכו תבכה בלילה? בכו זה בית המקדש, תבכה בית המקדש השני. בלילה, מה זה בלילה? חושך, הגלות. הגלות. בכו, בית המקדש הראשון הלך. תבכה, בית המקדש השני. בלילה, זה הגלות של עם ישראל. זה כנגד שלוש בכיות שבכה עשיו כשויזעק זעקה גדולה ומרה. נפלה דמעה מעינו הימנית, הלך בית המקדש הראשון. נפלה דמעה מעינו השמאלית, הלך בית המקדש השני. מזל שהדמעה השלישית נתקעה בעינו. נתקעה, אנחנו תקועים בגלות. אם היא הייתה יורדת, לא היה נשאר כלום. אז נתקעה בעינו, ובגלל הדמעות שלו, אנחנו סובלים עד ביאת המשיח. כדי להגיד לך, שהוא בכה מהלב האמיתי שלו. זה יצא לו בכייה אמיתית. למה? כמה שנים הוא מנסה לעבוד על יצחק כדי לקבל את הברכות? 60 שנה. 60 שנה הוא מנסה לעבוד. לא הולך. לא הולך. פתאום בסוף, אחרי שהוא כבר הכוון את הכל, סידר את הכל, ופתאום הוא מגיע, זה עבודה של 60 שנה. זה בכי מכל הלב זה יצא. 60 שנה אני מנסה לעבוד על יצחק, כדי לקבל את הברכות. כי אם הוא היה מקבל את הברכות, אין לנו משיח. אין משיח בעם ישראל. המשיח לא היה מגיע. הייתה נמצא בעולם הזה, מת, עולם הבא תקחו, אבל לא עכשיו, אין כלום פה. המשיח נמצא רק בגלל שיעקב קיבל את הברכות. לקח לו אותם. אם כן יצא שזה כל הבעיות. יעקב לקח את הברכות האלה ועשיו, עשה, אתם יודעים? למה בן אדם יש לו 200 מיליון דולר בבורסה. ירד לו 100 מיליון. כמה נשאר לו? 100 מיליון. הוא קופץ מהגג ומתאבד. אני, תן לי את ה-100 מיליון שנשאר לך, אני קופץ עד הגג. הוא קפץ מהגג. למה? נו, אז מה? יש לך עוד 100 מיליון. למה אתה קופץ מהגג? מה ההסבר שלכם? אני צריך להבין מה קרה לו. הבן אדם הזה היה לו 100 מיליון כשהוא היה בגיל 40. הוא עשה את ה-100 מיליון השניים במשך 40 שנה עד גיל 80. זאת אומרת, הוא לא ישן בלילות. הוא בא לפגישות. הוא רץ מהונג קונג לקטמנגה, מקטמנגה להונולולו, עשה עסקים. זאת אומרת, 40 שנה הוא עשה את ה-100 מיליון האלה. ופתאום אתה בא, בבת אחת, לא הורדת את ה-100 מיליון, הורדת לו 40 שנה מהחיים. אתה אכלת את עצמך, אתה נהיה לך מחלות בגלל זה. רצת כל זה,
וכל זה הולך בשנייה אחת. זה לא המאה מיליון. זה איך הגיעו לי המאה מיליון האלה. זאת אומרת, הוא פתאום קולט ש-40 שנה מהחיים שלו, הוא בזבז אותם על קלם פאדי. הוא לא יכול לסבול את המחשבה הזאת. המחשבה הזאת יכולה לרדוף אותו כל החיים שלו. הוא מעדיף למות עכשיו, והמחשבות לא ירדפו אותו. הבנת? בן אדם לא יכול לסבול את זה. עשיו 60 שנה עושה קומבינות על קומבינות, על קומבינות, על קומבינות, ונכנס לאבא שלו עם בגדי שבת. הוא עושה את הכל כדי שאבא שלו יבין, זה בעל הברכות. ואבא שלו הבין את זה, שהוא בעל הברכות. והוא אמר לו, לך תביא לי, אני הולך לברך אותך. פתאום אתה מגיע, 60 שנה הלכו על כלם פאדי. עשיו נתן צעקה, יצא לו מהלב, אנחנו ניגאל רק אם נצעק כמוהו. אם אתה תצעק על המשיח כמו שעשיו צעק, זה יבטל אותו. זה יבטל. הבעיה היא שכשאתה צועק, אתה צועק על הפרנסה, על הילדים, על כל מיני שטויות. כמו שעשיו בכה על זה, גם אתה בוכה. אבל הדמעות שלנו היו הרבה. הדמעות שלנו, לא יכולים לבטל את הדמעות שלו. למה? מין במינו? לא בתים. אתה בוכה כמו שעשיו בוכה. אם היית בוכה בכי אחר, אז זה מין בשאינו מינו. מין בשאינו מינו, מבטל אותו. אז לכן על מה אתה מדבר? הבנתם? הנקודה היא פשוטה מאוד. עשיו בכה מכל הלב. כל הדורות שלנו, כל הצדיקים שבכו, כולם עוד לא הגיעו לבכי של עשיו, כי אחרת צריך לבטל אותו. בכינו מיליארדים של דמעות. ודמעתה על לחייה. הדמעות עוד נמצאים על הלחיים. נמצאים. תבכה? אין כלום. בדיוק. כל הבכיות שבכו, זה לא מספיק לבכייה של עשיו. אתה תרצה בתנאי בית המקדש להיבנות? רק בתנאי. תבכה כמו עשיו. הוא יצא מהלב, תוציא אתה מהלב שאתה רוצה את המשיח. שאתה מצפה במשיח. מי שלא מצפה לביאת המשיח, הרמב״ם כותב, כופר בכל התורה כולה. חפץ חיים היה לו מזוודה שהיה הולך איתה לכל מקום. מה היה במזוודה? חליפה. חליפה. יהיה רצון שנזכה בתשעה באב להגיע כולם לירושלים ולאכול מן הזבחים, וכן יהיה רצון ולומר,